שלום אנשים יפים, שלום ותודה שבאתם לסדנה חווייתית יוגה בצלילים. אני אירה שיראל, מוסיקאית ותרפיסטית במוסיקה ויוגה ומייסדת פרויקט מיוחד, סיפורי יוגה לפני השינה לילדים ולהורים. וזאת שלי שיראל, ביתי אהובתי, נגנית צעירה והמאיירת של סיפורי יוגה. והיום אנחנו נדבר על סמלי היוגה העתיקים, שמשפיעים כל כך טוב לחיים שלנו ומאזנים אותנו ונותנים לנו כלילות ומגשימים לנו חלומות. אז מה הם הסמלי היוגה העתיקים? ונתחיל את הסיפור. שלי תנגן לנו קצת בפנטם, ואני אספר לכם על לאיה יוגה. לאיה יוגה זה נתיב של יוגה העוסק בהתבוננות עמוקה במרכזי אנרגיה בגוף שלנו, צ'קרות. הנה שלי הראה לנו ילדה מתוקה. צ'קרות הן כמו פרחי הלוטוס שנפתחים ונסגרים, ויש שם סמלי היוגה העתיקים, כמו יסוד העולם, חיה, צורה גיאומטרית, מנטרה. והיום אנחנו נלמד את כל הסמלים של כל הצ'קרות במרכזי אנרגיה בגוף שלנו. נתחיל מפרח לוטוס הלבן. תראו, פרח לוטוס זה סמל של צ'קרה השביעית על כתר הראש, מהציור של שלי, ויש לו 1000 עלי כותרת. תדמיינו שאתם לוקחים עלה ומציירים עליו וכותבים ברכה. של איזה ברכה את רוצה לכתוב על עלי כותרת? שמחה והישגיות. שמחה והישגיות. הנה צבע לבן, זה גם סמל של פרח הלוטוס. והמנטרה של פרח לוטוס, אומג. אז נשחרר ברכה אחת, ברכה שנייה, ונשאיר אומג, אומג. שחררנו, ואני מאוד מאוד מאמינה בהגשמת חלומות, כי אם אנחנו באמת חולמים על משהו, מחפשים את זה, והחלום הזה מתגשם, כי תמיד מוצאים את מה שמחפשים. אז הישגיות של שלי והבריאות וכל דבר אפשר לזמן עם עלה של פרח לוטוס. ועכשיו הצ'קרה השישית. מה הסמלים שיש שם בצ'קרה השישית שהיא נמצאת במרכז המצח? טווס יפה, עם זנב כל כך חמוד, צבע סגול, אין שם יסוד העולם כמו בפרח. יש מנטרה צ'אנג. ומה אתה תיתן לנו טווס מתוק? איזה תרגיל. תודה רבה. אז הוא לוחש לנו לקחת בדמיון נוצה שלו, ולדמיין שהנוצה נוגעת לנו במצח. ועכשיו נוריד את הווילון, נפתח אותו ונשחרר כל מה שמיותר. הטווס היפה מלמד אותנו להקשיב לאינטואיציה שלנו. אז שוב פעם, נפתח את הווילון, נשחרר כל מה שמיותר. ושוב ניגע במצח בנקודה ונשחרר כל מה שמיותר. כל מה שמיותר תעשו ביחד איתי. וופס!
ישר מרגישים בהירות במחשבה, נכון? וכלילות. תודה רבה לטווס. ונעבור לצ'קרה החמישית, היא צ'קרה אהובה על שלי, נכון שלי? מה הסמלים שיש לנו בצ'קרה החמישית? קודם כל זה צבע תכלת, הכנו לכם צבע תכלת, ויסוד האוויר חלל, ועוד סמל פילון קטן לבן, שאף עם האוזניים הגדולות שלו בשמן, בצבע תכלת. צורה גיאומטרית, עיגול, והמנטרה הנג. מה התרגיל שניקח מהפילון? בואו נשים ידיים על הצוואר, תדמיינו במקום כל כך צר, אף פילון מרחף לו עם האוזניים גדולות, ומביא לנו כלילות והמון המון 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 אוויר מהחלל, כי בחלל יש כלילות. ואנחנו נשאיר את המנטרה שלו, הנג. תעשי איתנו שלי. הנג, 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 הנג. נכון? זה מוזר שהקול שלנו יוצא לנו ככה, ומרגישים את הוויברציות בצוואר, זה ממש ממש נחמד. אוי, איזה צלילים יפים. ואני ניגנתי בקלימבה את הפילון. ואז הוא עף עם האוזניים הגדולות בצ'קרה החמישית, מביא לנו המון המון כלילות. ואפשר לדמיין בצ'קרה הזאת את כל הסמלים בצורות שונות. למשל, העיגול יכול להיות ענק, והפילון יכול להיות קטנטן. או הפילון יכול להיות גדול, והעיגול קטן כמו כדור או תפוח. או אפשר לדמיין שמיים, והפילון עף עם האוזניים. ולהרגיש איך התכלת מחלחלת בתוך הגוף. איך הצבע. תכלת ממש ממלא אותנו. כל דבר אפשר לדמיין, לעשות סיפור מכל הסמלים שבצ'קרה. ככה בכל צ'קרה. נעבור עכשיו לצ'קרה שאני אישית מאוד מאוד מתחברת אליה, צ'קרה הרביעית שנמצאת בלב. את כל הסיפורים, סיפורי יוגה שכתבנו, יצרנו אני, ליה בת 8, התלמידתי האהובה, ושלי כשהייתה בת 8, ביתי האהובה. הגיבורה הראשית שם אנטילופה, כי זה סמל של צ'קרת הלב. בואו נראה לכם את האנטילופה ששלי הראה אותה כשהייתה בת 8. אנטילופה היא סמל של צ'קרה הרביעית, הנמצאת באזור הלב. יסוד אוויר, צורה מגן דוד, צבע ירוק, כבר אמרנו, ומנטרה יאנג. אז איך אפשר לדמיין את כל הסמלים ביחד בתוך הצ'קרה? קודם כל, אנטילופה היא סמל של אהבה, הוא סמל של אהבה. אז אנחנו יכולים לחבק את עצמנו ולהרגיש איך אנטילופה עם העיניים כל כך אהובות נמצאת בלב שלנו. ולחבק עוד פעם ולהרגיש את האהבה של האנטילופה. אז אפשר לדמיין שהמגן דוד זה סמל שהוא קטן. והאנטילופה היא דוהרת על מה? אדמה? שביל. או שביל? או מה עוד סיפור שאפשר לדמיין שם? 3 שבילים. 3 שבילים. אפשר לדמיין שהמגן דוד הוא דווקא גדול, וזה כמו יעלום, והאנטילופה מתבוננת בתוך היעלום, נכון? אפשר לדמיין ואפשר לחבר הרבה סיפורים.
ואפשר לדמיין פשוט אנטילופה אוהבת אותנו, אוהבת אהבה ללא תנאי. והיא מלמדת אותנו להרגיש כל דבר שאנחנו רוצים עם הלב, ולהבין ולפתור את כל הפתרונות ולעבור כל האתגרים, ממש לקפץ על כל אתגר, נכון? במקום קושי זה אתגר, ואפשר לקחת קונוס ירוק, זה המשולש אחד מתוך המגן דוד, ולשלוח את האהבה לכל העולם, לכל מי שזקוק עכשיו הכי הרבה. אז בואו נדמיין שהקונוס הירוק יוצא מהלב, והוא נשלח לכל מי שבאמת כל כך זקוק לו. וזה ממלא אותנו קודם כל בהמון אהבה, נכון? אם אנחנו ממולאים בה המון דברים טובים, כמו פלפל ממולא, אז למה לא לשלוח לכולם? כי יש אנשים עצובים, הם ממש זקוקים לאהבה. אני מרגישה כל כך טוב עם הסמל של אנטילופה, שאני מקווה שזה משודר דרך המדיה. שלחת לכולם קונוס ירוק, לכולם המון אהבה. טוב, נעבור עכשיו לצ'קרה שלישית. והיא צ'קרה, בואי תנגני לנו פה. זה צ'קרה של יסוד האש. והצורה משולש. והחיה, הסמל של חיה, ראם פראי. הראם, האחראי על כל הכעסים ועל כל הפחדים שלנו, כי הכל מצטבר לנו בבטן, נכון? הכל בתוך הבטן. לא סתם ילד שלא רוצה ללכת לגן, הוא אומר, כואב לי הבטן, לא יכול, נכון? כואבת לי הבטן. כי כל הפחדים שלנו בבטן, וכל הכעסים. אז לפעמים, תנגני קצת יותר חלש, לפעמים, ילדים אומרים ככה, זה לא אני כועס, אומרת לי תלמיד, זה הראם בתוך הבטן כועס. ואני אומרת לו, אז אתה יודע מה? לך, בבקשה, וקצת תרגיע את הראם שלך. אפשר ללטף לו את הקרניים, ואפשר להדליק ביחד איתו מדורה. ואפשר גם, מה עוד לעשות? לכעוס ולהגיד את המנטרה של הראם. מה המנטרה של הראם? רנג. אז אפשר עכשיו ממש להדליק מדורה ולעשות ככה, רנג, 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 ככה לחוס, רנג, רנג, רנג. ואפשר ללטף את הבטן ולהרגיע את הרעב, להרגיע את כל הכעסים ולפוגג את כל הפחדים. אפשר גם לדמיין שמתוך המדורה יוצא נצנץ גדול, ואנחנו לוקחים אותו, וזה הפחד הגדול שלנו, ומפוגגים אותו. אין פחד יותר בבטן, אין כעס יותר בבטן, אז אפשר עכשיו לקחת מאנטילופה בצ'קרה הרביעית אהבה, ופשוט לשפוך שם אור ואהבה. וכל כך כיף וכל כך טוב, וזה ממש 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 מרגיע ועושה לנו איזון בכל הגוף. היא שלט מנגנת מקסים, פשוט מקסים. היה לנו גם צבע ירוק של האנטילופה, נכון? כן, מה בהמשך בה? בהמשך יש לנו צ'קרה השנייה עם סמל של חיה, ומהו? דולפין, הדולפין האגדתי. אוקיי, יסוד מים, צורה חצי שיער, צבע כתום, ומנטרה, מנטרה ואנג. אז מה אפשר לעשות עם כל הסמלים? גם לחבר סיפור. אפשר לדמיין שהדולפין האגדתי הוא נמצא בתוך חצי השיער, כמו באמבטיה. ואפשר לדמיין
משהו אחר, כי בצד השני של הקלפים, שהמצאתי את כל הקלפים האלה יחד עם שלי, הנה, לדמיין בצ'קרה הזאת משהו אחר. ודרך אגב, בכל הקלפים של סמלי היוגה, יש קודם כל את מה שבאמת יש בצ'קרה, ובצד השני אפשר לענות על שאלות. וככה גם לעשות אינטראקציה עם הילד או עם תלמיד. תראו, עכשיו הקשב למוסיקה, עצום עיניים ודמיין את הדולפין שלך נמצא בתוכך. האם הוא שמח או עצוב? האם הבריחה שלו קטנה או גדולה? האם אפשר להגדיל אותה, את הבריחה? האם אתה יכול לשחק עם הדולפין? האם אתה יכול ללטף אותו ככה בכל קלף, ככה בכל צ'קרה? כשעונים על השאלות, מתחברים לעצמנו. ואז מרגישים יותר טוב את עצמנו, וגם שולטים ברגש. וככה משפיעים על העולם. ומה הדולפין, איזה תרגיל הדולפין ייתן לנו? הוא קודם כל מביא לנו המון יצירתיות, נכון? אז אם הוא מביא לנו המון יצירתיות, והוא זה שנותן לנו להרגיש, אז נבקש ממנו חיוך. זה בדיוק חצי שר. נחייך. נעשה חיוך. אנחנו נראה את עצמנו במראה. ככה, נחייך. ונרגיש יותר טוב. נחייך. הנה הכלי נגינה של הדולפין, נכון? תני לי את הכלי נגינה. יותר כבד מהגדול. נכון, אז לא ניקח אותו, הוא ממש ממש כבד. המוסיקה היא גשר ממש יעיל להרפאיה יותר מהירה יחד עם סמלי היוגה. אז כשיש סמל של יוגה, וכשיש מוסיקה, אנחנו נרגעים, וכשאנחנו נרגעים המוח ממש ממש נח, נכון? הוא אומר לנו אחר כך, תודה רבה, תודה רבה, תודה, אני יכול לפתור עכשיו כל בעיה, כל פתרון, לעבור על כל אתגר. מאוד מאוד חשוב להירגע, מאוד מאוד חשוב להרגיש שלווה בלב ובהירות מחשבתית. אחרי כל כך הרבה דברים שאמרנו, מגיעים לצ'קרה הנמוכה של האדמה. כבר גיליתי לכם את הסודות. מה הסמלים בצ'קרה הכי נמוכה שנמצאת בעצם הזנב? אוקיי, סמל הראשון זה פיל. מכיוון שעשיתי את זה לילדים, אז אני לקחתי סמל של חיה ועשיתי מזה משהו יותר דומיננטי מכל הסמלים, אבל כעיקרון כל סמל הוא דומיננטי. ממוקמת בעצם הזנב, יסוד אדמה. שלינקה, תנגני פה בגונג, אוקיי? תגיעי לגונג. אפשר לשמוע את המוסיקה בסמלי היוגה. צורה, ריבוע נותן לנו הרגשה של בית, נכון? משהו שהוא יסודי. צבע, דיברנו על זה, אדום. בואו ניקח את הצבע האדום. הנה. והמנטרה לנג. עכשיו תראו איזה פיל עוצמתי. ומה התרגיל שהוא ייתן לנו? מכיוון שיש לו שבעת החדקים, אז הוא יכול להגיע עם כל חדק לכל צ'קרה ולתת עצה חכמה לכל אחד. כן, בדיוק. אז בואו נעשה כזה תרגיל. בואי תקיש לנו עוד פעם בגונג. אני שמה עכשיו את החדק של הפיל פה. מי יש לנו בבטן? את מי הוא מבקר? הרעם. בצ'קרת האש, נכון? והוא שם את החדק השני על קודקוד הראש, והוא מבקר את פרח הלוטוס. אז הוא יכול ככה לשלוף את העלה ולשלוח ברכה לשמיים. וכאן הוא יכול להרגיע את הרעם עם כל הפחדים שלו ועם כל הכעסים שלו. אוקיי, עכשיו הוא ממקם את החדק שלו פה, איפה שהפילון, ואת החדק השני כאן, איפה שהאנטילופה. והוא נותן
עצה לאהוב את עצמנו הכי הכי חזק בעולם. וכאן הוא מעביר לנו כלילות. ועכשיו הוא מבקר את עצמו בחזרה, הולך בחזרה הביתה, ממש של האדמה, ואפשר לעמוד ככה, להרגיש את כפות הרגליים על האדמה. להיות פעילים עצמתיים. האדמה זה יסוד העולם הכי גמיש, נכון? לא הכי גמיש, הוא היחיד שהוא גמיש, האמת. כי עם האדמה אפשר לעשות משהו מהאדמה. אז האדמה מסמלת עשייה פוריה וביטחון, וזו ברכה לעשות משהו. כל יום אפשר לעשות משהו מהביטחון ומהעוצמה ומהחוכמה של פיל גדול עם 7 החלקים, אה? איזה דבר זה נפלא, סמלי היוגה העתיקים, ממש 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 עוצמתי העניין הזה. ותקשיבי, זה מאוד מאוד עתיק, אז בפשטות יש את הגאונות. נכון? יש בזה משהו. יש עוד משהו ששכחנו, הנחש הקונדליני ששוכן אצל הפיל הגדול עם 7 החלקים, והוא מסמל את האנרגיה שלנו. נכון? אומרים לפעמים, אנחנו מאוד אנרגטיים היום, וואי, האנרגיה שלי זורמת ואני מלא אנרגיה, אני מלא באנרגיה. ולפעמים אומרים ככה, בא לי לישון, אין לי אנרגיה, ממש חולם, לא יכול לתפקד, אין אנרגיה בגוף. מה עושים? מעוררים את נחש הקונדליני שהוא מסמל אנרגיה בגוף שלנו, ואז הוא עולה ומגיע לכל הצ'קרות, לכל הצ'קרות. שלינקת נגני לנו בה. הוא עולה מצ'קרת הפילה האדומה, והוא עולה עד לפרח הלוטוס. הוא עולה לאורך הצ'קרות עד שמגיע לקודקוד הראש, לעלי הכותרת של פרח הלוטוס. והנה נחש הקונדליני מסמל את האנרגיה הפנימית שלנו, אימון יומיומי במדיטציות לאיה יוגה, נותן לנחש את הכוחות להגיע מצ'קרה ראשונה של האדמה עד לצ'קרה השביעית של פרח הלוטוס. הוא מלמד לשלוט על רגשותינו ולהיות באיזון רגשי בתוכנו. והנה כאן שלי הראה לנו ציור של נחש קונדליני כדי שאנחנו נדמיין ונענה על כל השאלות. עכשיו תורך להמציא סיפור על נחש קונדליני והחברים שהוא פוגש בדרכו למעלה. כשנחש עולה, את מי הוא מבקר בערב לפני השינה? את הדולפין? את הראם? את האנטילופה? אולי את הפילון? או אולי את הטווס? פרח לוטוס? הקשב לפרק המוסיקלי של הצ'קרה, בה הנחש מבקר את אחד החברים, ואם החברים שמחים שהנחש בא לבקר אותם, זאת השאלה, נכון? אולי הם עצובים. אולי. איך הם מארחים אותו? הנה, עם כל השאלות אפשר להמציא סיפורי יוגה. וסיפורי יוגה של המצאנו, אני שלי וליה, נמצאים באתר יוגה טלס. אז עכשיו אנחנו נקשיב קצת לפנטם, אפשר? בסיום, כי אנחנו התקרבנו כבר לסיום. ואני ממש מתרגשת שהתקרבנו לסיום. זאת הייתה סדנה חווייתית יוגה בצלילים. למדנו על סמלי היוגה העתיקים. ועכשיו פשוט נצלול קצת עם צלילי המוסיקה. נעשה כל מיני תנועות של נחש קונדליני. איך אפשר באמת לעורר אותו? נו, לפעמים גם אני פתאום קמה בלי אנרגיות. אז אני עושה תרגיל, אני אלמד אתכם. אני מעלה את האנרגיה מלמטה, רואים אותי טוב? הנה. מלמטה, ולוקחת את האוויר עם האף. ומלמעלה למטה עם האף, עושה כאילו אני נחש. ואני מלטפת את כל מה שאני יכולה לגעת מאחורה. ועוד פעם.
ושוב פעם. לקחת אוויר מהאף, אפשר אפילו ללטף את הפנים, ולהוריד אותו מאחורה, שהגב. אני יכולה לעשות את זה עד הבוקר, כל כך נעים לי לשמוע אותך שלי עם הפנטום. ולעמוד קצת ככה, ידיים ליד הלב, באזור הלב, איפה שהנחש הקונדליני עוצר אצלי, זה אזור הלב. אוי, שלום אנטילופה. ועכשיו הנחש שלי עוצר בפרח הלוטוס. אוי, שלום פרח הלוטוס. ועכשיו הוא עוצר אצל הראם. אוי, שלום ראם, אפשר לשרוף את הקרמה אצלך? ועכשיו הוא עוצר אצל הפילון. שלום פילון. ושלום טווס. ושלום הדולפין אגדתי. ושלום, למי עוד לא אמרנו שלום? לא אמרנו לכולם, נכון? שלום לכל המאזינים שלנו. נכון. לכולכם אני ושלי שולחות המון אהבה. והמון המון המון הודיה שהקשבתם עד עכשיו. כן, וואו. אני מאוד מאוד מקווה, שאת מקווה שבאמת למדנו משהו חדש, לימדנו את כל הקהל שלנו המתוק והאהוב. כן, אז אנחנו נפתח דף עם שאלות, ואנחנו נשמח לענות, ואנחנו נשמח לעשות סדנאות פעם בחודש, ולהעביר לכם ידע יותר עמוק. כי אני אישית עוסקת מגיל 18. בתרפיה במוסיקה ויוגה. וזה עולם שאפשר לחקור ולחקור שנים רבות. ושלי היא בת 16, אבל היא התחילה את המסע מגיל 8 בעצם. לא, את התחלת את זה עוד מלפני שנולדת. כשהייתי עוד בבטן, לא? אולי אפילו לפני. אז יש לנו המון ידע שזה ידע עתיק, סמלי היוגה העתיקים. אנחנו מאוד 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 נשמח לעשות ביחד סדנאות כאלו. יאללה. וללמד אתכם על סמלי היוגה העתיקים, נכון? כן. ואיזו ברכה שיש לי בת שלי שמנגנת בפנטום ומלווה את הסדנאות, איזה כיף. אז להתראות, שלא הולכת רגע, להתראות לכם ותרגישו טוב, תשנו טוב ותקשיבו לסיפורי יוגה לפני השינה של ליה, שלי ושל שלי. וגם תראו את הסרטוני האנימציה, יש 44 סיפורי יוגה של ליה, מבוססים על סמלים עתיקים של יוגה, ויש כבר 19 סרטוני אנימציה על פי הספר אנטילופה בעולם הדמיון ששלי העירה. ואנחנו נפרדים ואומרים לכם שלום. אני רק רוצה לנגן צלילים אחרונים בקיילני, ושלי יכולה לכבות את המסך. אוי, זה בדיוק הצליל. אז להתראות לכם, תכתבו לנו איך היה לכם. נתראה. ביי.